מתנדנדת באגדות צללים כהים פוסים עתת אל תוך הלילה באור לבן מאחורי דלתות כבדות שם בבתים גבוהי קומה העיר סגורה עלה חוזלך ברח, חוזלך ברח הלילה הוא אפל כל כך יבוא וסיגריה שם בחושך מרדים מתוך היער האפל הזה לפתע וסינדרלה ממתינה שלום, שמי דן. כרגע אני יוצא למסע שלי הוא מאוד קשה. אולי כי מאז שהייתי ילד אני קצת ביישן. כמו כל הילדים, תמיד חלמתי להשתתף בסרטי פעולה. סרטים בהם הטובים מרביצים מכות רצח לרעים, והצדק תמיד מנצח. בצבא הייתי צנחן מקצין חיר באינטיפאדה. ראיתי מכות אמיתיות ושנאתי את זה. שם התחלתי לחשוב ברצינות ללמוד קולנוע, וזה מה ששמר על השפיות שלי. חלמתי להשתחרר ולביים סרטים שהם כמה שיותר רחוקים מהעולם של המדים. סרטים על רגש ואהבה. באוניברסיטה, הסרטים הראשונים שביימתי היו ההפך הגמור מזה. מורה אחד הציע לי במקום להמציא, תתחיל להביט על עצמך. תתחיל לצלם הכל, בבית ובחוץ, עד שתגלה איך הדברים קורים באמת. אז זה מה שהחלטתי לעשות. כרגע אין לי חברה, אז החלטתי לתעד את החיפוש שלי. אני לוקח מצלמה ויוצא למסע. סליחה, בנות. אתם רוצות להתראיין? למה לא? הייתי רוצה לצלם משהו מוגדר, אבל מלבד חברה, אני לא בדיוק יודע מה אני מחפש. אני חולם למצוא מישהי שירצה להתייחד איתה בפוטומט, אבל אין לי מושג מתי זה יקרה. במועדונים בתל אביב רוקדים בעיקר את ריקוד הבדידות. אני אוהב לרקוד בזוג, לכן אצטרך להמשיך לחפש. באוניברסיטה שביתה. הכל שומם, מלבד פלוגות החיילים שמגיעות לבית התפוצות. אני לא יודע איך אמצא חברה, מה שבטוח שמבין הבנות האלה לא אמצא אותה. בתי הקפה בדיזנגוף גורמים לי להרגיש כאילו ברחתי לכמה דקות לפריז. כיכר דיזינגוף מסמלת עבורי את החופש. בחופשות המעטות שלי כחייל, הייתי בא לכאן ולא פעם התחילו שיחות רומנטיות. אבל בשורה התחתונה, אף בחורה לא רצתה חבר שיוצא הביתה פעם בחודש. אבל עכשיו אני אזרח ואדון לזמן שלי. אם יהיה לי קצת מזל ואומץ, אולי כאן אצליח למצוא חברה. שביתת המרצים מסתיימת, ועכשיו נפתחת שביתת סטודנטים. כולם חוזרים לקמפוס וגם אני. יש תחושה שהעניינים יצאו משליטה. הסטודנטים, בוגרי מלחמת האזרחים בשטחים, מלמדים את המרצים שיעור באינטיפאדה. בשביל לדבר בדור האקדמי הבא של המדינה הזאת, הוא נסיף
אך למרות הכרזות הדיקן למשפטים, האלימות מנצחת והסטודנטים מקבלים את כל הדרישות שלהם. האוניברסיטה נרגעת ונפתחת בערב יום השואה. התקשורת מדווחת על פיגוע באפולה ולמי יש כוח ללימודים. למחרת, באוניברסיטה, מדליקים משואה לזכר קורבנות השואה ובשעה 11 צפירה. לראשונה, אני לא עומד דום בגלל שאני מצלם. זה גורם לי להתחיל לחשוב. למה אני צריך להתעצב בשעה מסוימת יחד עם כולם? ובכלל, האם זו הצורה לבטא אבל? שבוע אחרי הפיגוע באפולה, שוב פיגוע, הפעם בחדרה, ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. גם כוחות הביטחון ליד האוטובוס המפוצץ עומדים דום. פגשתי בחורה מקסימה, שמה איריס. יום אחד, היא באה לבקר אותי בכיכר. חבל שלפני גיוס. אחרת, אולי היה קורה בינינו משהו. L'amour qu'on a connu vous laisse un goût de miel. L'amour c'est éternel. חדשות טובות, מתחילים לעשות שלום. אמרתי לאיריס שאני לא מעוניין בבחורה לפני צבא, והיא אמרה שהיא לא מעוניינת בגבר לא מעוניין. אנו מוסיפים היום עוד שלב בסולם העולה בדרך למימוש חלום השלום. השלום עם המלא עם ירדן וכבר השגה. כולנו מתברכים היום בהצהרת וושינגטון. מרוב בדידות, אני מחפש עם מי להתחלק ברגע ההיסטורי הזה. לבסוף, אני מוצא בדיזנגוף רק טלוויזיה אחת המשדרת את הטקס. זה נראה כל כך מרוחק מהעיר הממשיכה את חיי הצבעוניים. אני משלים חובות ישנים לאוניברסיטה. סבתא אישה חכמה, ואני הולך להתייעץ איתה איך מוצאים אהבה. איך פגשת את סבא? אני הגעתי קרוב מאוד לבית שלהם. זה היינו הולכים יחד הביתה מהאוניברסיטה. אבל ראיתי שהוא ידען. אז כשהיו הרצאות ואני לא הייתי מבינה איזה דברים הייתי שואלת אותו. והוא כנראה הייתי ילדה מאוד שמחה, בליזה ודי יפה. ומצאתי חיים בינה. אז בעיקר התחיל הביקורים. כן. את התחלת איתו או הוא התחיל איתך? הוא התחיל איתי. אחרי כמה זמן התחתנתם? או, זה סיפור ארוך. כן. אני לא יכולה לעבוד וגם ככה. אז תספרי. אה? אז תספרי קודם. לא, אני קודם אוכל להכין. מה? אני צריכה להכין את זה. מה עכשיו? מה? מה עכשיו? אחרי כמה זמן, מאז שהכרתם, התחתנתם? לא, זה סיפור לא עכשיו. שאלתי איך התחתת. זה ארוך. מה ארוך? הסיפור. כל הסיפורים ארוכים. רגע, אני אקח מה שאני צריך. מתי אתה מתחתן? מה? מתי אני מתחתן? היו לך הרבה חברות, נכון? כן, לא מעט. אה, לא מעט. כמה היו לך? גם אני, היו לי באותו זמן שהיה לי ארון, היה לי חבר קומוניסט. כן. שהוא ישב בבית סוהר, וההתחרות הייתה קשה בין ארון ובינו. ארון, סבא, הוא היה בחור מבריק שגמר את הגימנסיה ביחד, כלומר, הכל בהצטיינות, היינו לומדים ביחד. מה? אני גמרתי. כן.
טוב, תתחיל לענות ואחרי זה נמשיך. מה את אומרת? באיזה מקום בקו חמש? הלא קו חמש הוא ארוך. דן אצלי, כן. כן, אני מבינה אותך, אבל איפה את אמרי? אז רגע, אז דיברת אל יורי? את התקשרי אל יורי, גם אני אתקשר. תתקשרי גם לאוניברסיטה, אולי יורי יודע מה הוא שם, כן? טוב, תודה רבה. אני אצלצל ליורי עכשיו, ביי. היה פיגוע בדיזינגוף. יש הרבה הרוגים ופצועים, היא אומרת. ולא יודעים איפה אתה מרגיש. הלו? שלומי, שלומי בסדר, אבל כרגע אין לי זמן לדבר איתך. שלום. אז מה עושים? שכחתי בכלל. שחמש מאות. גם אני דואג לאחותי תמר, אבל כדי שסבתא לא תראה, אני ממשיך לצלם. 1, 2, 7, 5. אין תשובה. אז בוא נראה את הטלוויזיה, מה קרה שם? איפה המשקפיים שלי? תראה. לא, זה נקרה, לא, לא זה, לא זה. סבא אהרון נרצח בשדה התעופה בן גוריון ב-1972 על ידי המחבל היפני קוזו אקומוטו. הייתי קטן, ולא הבנתי שאני הילד הראשון בארץ שיש לו קשר דם לאומה היפנית. עדיין לא שמענו מאחותי והדמיון שלי משתולל. אני מנסה לחשוב האם יש פציעה טובה ומה עדיף, לאבד את הידיים או את העיניים או את הרגליים. עברו 10 דקות. אני אומר לעצמי שזה לא יכול לקרות לאחותי, כי המשפחה שלנו כבר שילמה את המחיר. לבסוף, תמר התקשרה. בהנחת רווחה אני מביט על העוגה שנשרפה. סבתא הולכת לנוח, והתרגיל שלי מקבל תפנית. היות אנחנו בחדר של אבא, ביום קרה אסון כזה גדול לעם שלנו, אז אני רוצה לראות לך דבר שאף פעם לא הראיתי לכם. בוא תראה, חביבי. בוא תראה. בוא. זה זוועה גם שאני עברתי עם אבא, עם אבא שלך. יש פה תמונות מאותה תקופה. איפה את ואבא עמדתם ביחס לפיגוע? מאחורי החלון, סבא יצא וחיכה למזוודה שלו יחד עם היפנים. עוד לפני שהגיעו מזוודות, הוא דיבר איתם, שאל אותם כנראה מאין הם, הוא אהב אנשים. הם פתחו את המזוודות והרכיבו את הקלצ'ניקובים והתחילו לירות. הם הרגו אותו. סבתא מראה לי בעיתון את הבובה שסבא קנה לאחותי, זרוקה בשלולית דם. סבא שלי, סבא אהרון, מחייך אליי מתוך העיתון. כשהתחילו היריות, אני לא כל כך תפסתי, כי אני לא הייתי בצבא, הבעיה במצבה. אני חשבתי שזה אווירון רועש. הבמרים היורים זרק אותי על הרצפה, ודאג שיחזיק את הראש שלי
על הרצפה, והוא בעצמו ככה גם כשכב. והנער בן 18 שהיה ילדים מצד ימין, נהרג כי הוא הרים את הראש. הנה תראה גם את הפספורט שלו, כמה שהוא מלא דע. איזה תקופות, אנשים עוברים פה, איזה תקופות. והתחלנו לרוץ, לחפש אותו בין ההרוגים. מצאנו אותו חצוי. אני לא יכולה אפילו... לא, לא יכולה אפילו לדבר על זה. אבא שלך לא ישן לילות. היה בוכה בלילות. לא ישנתי, אבל... מה יכולתי לעזור? יש שלושה ילדים. ככה זה. אנחנו משלמים ביוקר בעד לחיות פה בארץ. אני ארוס אחרי היום אצל סבתא, והחומה הרגשית שלי פרוצה. יום אחד איריס מתקשרת וחודרת לליבי. אנחנו יוצאים כמה פעמים, אבל עדיין לא התנשקנו. כל העולם מביט בקלינטון רבין וחוסיין, אבל בדיזנגוף, ליד הבית שלי, עוד לא נמחקו צלקות הפיגוע בקו 5. איריס ואני עדיין תקועים בשלב המעיק של ידידות. עם הבנות האחרות שהכרתי, הכל קרה יותר מהר. לאיריס יש פרינציפים. היא לא מוכנה להתנשק עם בחור שלא אומר לה שהוא אוהב אותה. היא מאוד מוצאת חן בעיניי, ואני לא מבין למה כל כך קשה לי להיחשף בפניה. בלילות, כשאני לא מצליח לישון, אני מסתובב בכיכר ועושה חזרות על המילים הקשות האלה. ערב אחד, בעקבות הפיגוע בקו 5, אלפי אנשים פולשים לכיכר שלי. אל תשכחו את מה שהיה עם השואה. ככה גם היטלר עלה לשלטון, בצורה הזאת. היטלר גם בצורה הזאת עלה לשלטון. הוא עונה את הציבור, הציבור הלך אחריו, בסוף עשה מה שהוא חושב. אסור לנו לתת יד לזה, אנחנו צריכים להתאחד כולנו. יש לנו דבר אחד גדול, לא הרגו אף אחד מפני שהוא קורבן שלום, הרגו אותנו מפני שאנחנו יהודים, הארץ הזאת היא שלנו. אויב שלום הוא מי שקורא ליהודים שנהרגו כי הם יהודים קורבנות שלום. אני לא מצליח להביט בפנים המלאות בשנאה. אני משפיל מבט אל נרות הנשמה לזכר חללי האוטובוס. אבל כשאני מתקרב לנרות אני מצטמרר. מדליקים נרות נשמה לראש הממשלה שלי. כתובת נוספת מעל הנרות אומרת שהכל מותר, כי במלחמה כמו במלחמה.
אבל מי האויב ומי החיילים? אני נמלט מהמקום, ובשדרות בן גוריון רואה ציוד לחימה שלא דמיינתי כי אפגוש גם כאן, בעיר של בתי הקפה. אחרי הלילה הזה, אני לא מסוגל לחזור לכיכר. אני מרגיש שלא נשאר לי מקום בעיר שלי. איריס מזמינה אותי לטיול בגליל. אני חולם על אינטימיות רומנטית. איריס מתעקשת שאפגוש את משפחתה ביבנל. Ça ne tournerait pas plus que ça. La terre n'est pas assez ronde pour m'étourdir autant que toi. Parce qu'on est bien tous les deux quand on est ensemble deux. דוד שלה נותן לי זיתים תוצרת בית, אבל אני חושב שזה לא פיצוי על כך שלא היה לנו רגע אחד לבד. אני רוצה לנסוע לכנרת, אבל איריס מבקשת שניסה לראות טקס השבעה של ידיד שלה מגולני. לאחר ויכוחים אני מסכים, כדי להראות לה שאני לא קנאי. אולי בזכות זה נתנשק סוף סוף. Il y a quel pour faire tant de mystère mais pour nous il y a pas de problème. אני מביט באיריס ושואל את עצמי האם היא רוצה כבר להתנשק איתי. על מה היא חושבת? בתוך האתר אני מביט ונזכר איך גם אני, בגלגול אחר, נשבעתי אימונים לצה"ל וקיבלתי תנ"ך ונשק. אני חושב שלא אהיה מסוגל לעבור מחדש עם איריס את כל הטקסים האלו. אני אזרח כבר 3 שנים, אבל מרגיש שאני לא מצליח להתנתק מהצבא. אני שואל את עצמי האם אפשר להשתחרר מהצבא, ונזכר בנאום השלום של יצחק רבין. I, military ID number 30743. Retired general in the Israel Defense Forces in the past, consider myself to be a soldier in the army of peace today. I, who served my country for 27 years as a soldier, I say to your majesty, the King of Jordan, I say to you, our American friends, today we are embarking on a battle which has no dead and no wounded, no blood and no anguish. This is the only battle which is a pleasure to wage, the battle for peace. באמצע היום נסגר הרחוב לטקס חנוכת אנדרטת זיכרון. אני חושב על סבתא שלי והתמונה המחייכת של סבא ביום של הפיגוע בקו 5. למרות שהטקס נערך בין חנויות השווארמה, גם אני רוצה לבכות. בכיכר, החיים זורמים כרגיל. נדמה כי רק בטקסים, יחד עם כולם, מרשים לעצמם רוב האנשים בארץ להביע רגשות. חבל שזה לא עובד ככה עם אהבה. רבין צריך להם את הביתה, רבין, הדפקט הזה. פסיכופת רבין! מה רבין רוצה בכלל? להוריד אותה מהשלטון! אנחנו לא כבשים אנחנו! אין גבה יהודית היום! לפני שמספיקים למחות את הדמעות, מגיע המון הזוהם שלא מכבד את הצורך להרגיש. הרחוב שוב מתמלא באש. חלק מדליקים נרות זיכרון, וחלק מדליקים את אש השנאה. כל כך הרבה אש וכל כך מעט אהבה. יום אחד לא היסטורי, אנחנו מתנשקים על תנאי.
עדיין לא אמרתי לה שאני אוהב אותה. אירס צוחקת שלא הנצחתי את האירוע החשוב, ואנחנו יוצאים לחפש את האדם המתאים שיצלם אותנו. עד שהגענו להסכמה, התברר שלצלם נשיקה זה לא כל כך פשוט. עכשיו התור שלי לבחור, ואנחנו עוברים למקום יותר רומנטי. אני סומך יותר על אמריקאים בכל מה שקשור לאהבה. It's automatic focus. Ah, okay, so I can just press wherever I am. Yeah, just press. Okay, I don't have to worry okay. about this. Okay, it's recording. I don't have, okay. Just go. It's wide. You can go. Zoom in. Ah, okay. Ah, that's nice. לבסוף, אנחנו מוצאים מועמדת אחת שמבינה בין שיקות. הבוקר היה פיגוע בנקודת איסוף לחיילים. כשהייתי חייל, הוריי היו מביאים אותי לכאן בימי ראשון בבוקר. אני מפחד לחשוב מה היה קורה אם איריס הייתה עכשיו חיילת. בית ליט הוא נקודת האיסוף הכי קרובה לבית שלה. אני נבהל מהמחשבה שאיריס תיעלם לפני שאומר לה שאני אוהב אותה. אני מחכה כל בוקר לרגע שתתעורר ותמלא את עולמי בחיוך שלה. נדמה לי שזה מה שכבש את ליבי. היכולת להתחיל את היום עם שמחה בעיניים. הכוננות לפיגועים גוברת. כל רגע נסגר רחוב מחשש למטען. במקום בני אדם, מסתובבים ברחובות שוטרים ורובוטים. אם אתה שוכח משהו ברחוב, אף אחד לא מנסה לגנוב אותו. מיד מזמינים משטרה ומפוצצים את החפץ. כך הפסיד החוג לקונוע את אחת ממצלמות הפילם שלו. מה את עושה? קוראת ספר. די, אל תלמי את זה. טוב. תגיד מה סודן, אתה לא אמור ללבוש חולצה לבנה מתחת למדים? אני מילואימניק, מותר לי ללבוש מה שאני רוצה. מי אמר את זה? זה חוק של המילואימניקים. יש גם חוק של המילואימניקים שאומר שהם צריכים להראות כמו שלומפרים כל פעם שהם הולכים לצבא? בטח. חשוב שכולם ידעו שאנחנו לא ממש חיילים. אלא מה אתם? אזרחים נופשים בכלל. טוב. חכה, אני באה לסדר לך את זה מאחורה. נראה אפילו די חתיך, אתה יודע. באמת? כשאני אראה אותך ברחוב ואני אהיה חיילת, אז אני אהיה צריכה להצדיע? בטח שאת צריכה. למה? ואתה חבר שלי. אז מה, אנחנו קודם כל חברים. קודם כל את חיילת. ואם נגיד במקרה, כן? בטעות. אני קודם אבוא לחבק אותך, ואחרי זה אני רק אצדיע. זה רע ומר. די. אולי אעשה חזרות מעכשיו. אבל אני עדיין לא חיילת, אז אני עוד לא חייבת. אז עד שנחזור למילואים, את תתאמני בלהצדיע. אני חושבת שאני כבר יודעת איך. נו, בואי נראה אותך מצדיע. נו. נו, תצדיע. חופשי. נראה לך איך את קצת יכול לשפר את איך שאתה נראה עם מדהים. טוב. אני מביט באירס ונבהל. אני יודע שהיא אוטוטו תיעלם לי בתוך ההמון במדים. איך? מה? איך זה? מה יקרה אם תתחיל לחשוב ולדבר כמוהם? מתוך חרדה, אני אומר לעצמי שאני חייב לחתוך את הקשר עכשיו, כדי שאזכור אותה אחת ומיוחדת. איריס ואני רבים. היא אומרת שאני משתמש בפחד שלי מהגיוס שלה כתירוץ להכל. נמאס לה מחבר שבמקום לבטא את הרגשות שלו, מסתתר מאחורי הדשא. אם הייתי גבר, הייתי רץ אחריה. אבל אני לא מסוגל, כי אני יודע שהיא צודקת. אני יורד למטה ומביט ברחוב על חבורות הצעירים הבודדים. אני מרגיש שכבר הייתי שם. כשאני מביט עליהם, אני כבר לא בטוח שחברה חיילת זה הדבר הכי נורא. אני מאוד מתגעגע. לראשונה מאז שהשתחררתי,
אני הולך להיזכר איך נפרדים מחיילים ביום ראשון בבוקר. שום דבר לא השתנה מלבד המקום. היום, נקודת האיסוף היא מבית הלוויות של תל אביב, בקצה רחוב דיזינגוף. אני מביט בתמונות שלי ושל איריס, ולבסוף מתקשר אליה. איריס לא בטוחה לגבי הקשר שלנו. היא רוצה חבר שמסוגל לבטא את הרגשות שלו. אני מבטיח לה שאשתנה. La goualante du pauvre Jean que les femmes n'aimaient pas mais n'oubliez pas dans la vie il y a qu'une morale qu'on soit riche ou sans un sou sans amour on n'est rien du tout on n'est rien du tout il vivait au jour le jour dans la soie et le velours רציתי לעשות את זה כמו בסרטים לתת לה קמע ולהגיד לה שאני אוהב אותה אבל אז הגיעה אמא שלה, ולידה נורא התביישתי לדבר על אהבה. אני לא מבין למה איריס, בבית שלה, מחליפה בגדים כל שעתיים. האם היא מפחדת שתעלם לי בתוך ים המדים הירוקים? נינו, אביה של איריס, קורא לנו לארוחת צהריים חגיגית. אני לא אגיד שזה לרפי שהוא גמר את בית ספר העממי, ולסיגי שהייתה לה שנה מצוינת, וחוץ מזה לאירי שמתגייסת לנו, ושיהיה לך תקופה טובה, טובה כמו שהיה עד עכשיו, ושיהיה לנו עוד כיף הרבה ביחד. חי. אתמול, אמא של אירי סיפרה לגיוס שלה. בזמנה, זה היה כמו ללכת לבית ספר והיו נוסעים בתחבורה ציבורית. אז למה עכשיו כולם בוכים? זה לא טבעי שילדים הולכים לכמה שנים לצבא? אחרי ארוחה, קיוויתי שאמצא רגע של אינטימיות עם איריס, אבל איך אתחרה עם הצורך של ניצה לגונן עוד רגע לבת שעשתה אותה לאם. אמא שלי מתקשרת לברך לקראת הגיוס. אחרי השיחה, איריס נמלטת לאמבטיה להיות רגע לבד. איריס, מה קרה? מה? תן לי נשיקה. תן. אני לא מבין. איך אמא שלי העליבה אותך? היא לא העליבה אותי, תן. אז מה היא עשתה? זה רק רגש אותי קצת מה שהיא אמרה. מה היא אמרה? זה גרם לך לבכות? כן. למה? כאילו אני אוהבת אותה. אז? כי הלדעתי אני מתקולה. לא, אני חייב להבין איריס. מה? מה הלחיץ אותך? כלום לא הלחיץ אותי, זה לא שאני... שמה? כן, זה לא בגלל שמשהו הלחיץ אותי, דן. אז מה? זה ידן לי נשיקה. טוב, אני אתן לי נשיקה. עכשיו. מה? דן לי לא אמרה שאתה עם המצלמה ולא מנשק אותי. אז אני עוד שניים נשיקה. לא. למה לא? די, תעלו, חזרת לי. טוב, אני חייב לדעת מה גרם לך לתחושה הזאת של סוף פעולה. אני לא חושב לך. רפי משחק את הקשוח. הוא רוצה ללכת לסיירת. אתה מתרגש מזה שאיריס מחר הולך לצבא? כשאז זה כבר אמרתי לך שכן, כשאני מתרגש בשבילה, לא בשבילי, אלא בשבילה. יש לך אבל קצת אדום בעיניים. כן, שפשפתי אותה. למה? גם כי קצת בחרית באמת. למה? כי התרגשתי בשבילי איריס קצת יותר מדי. אתה חושב שתצליח? אני בטוח. אתה מפחד בשבילה? לא. את הפחדים, את הקטע של הפחדים זה החלק של איריס לא שלי.
ניצה מביטה בתמונות. היא כבר מתגעגעת. איריס לא מוצאת את תעודת הזהות, ואני מקווה שאולי ידחו את הגיוס שלה. עכשיו, התור של נינו לשמור על הילדה. אבא של איריס לא מכיר את אבא שלי. למרות זאת, הוא אומר לה את אותם המילים שאמר גם אבא שלי כשהתגייסתי. אני צריך שתחזיק לי במקום יד שמאל שלי אותה. איריס, תראי, לא ראית, בואי תסתכלי שנייה. תראי כמה זה קל לשבור מנעולים. אני מתכוון, אם את רוצה לשים דברי ערך ולהגיד זה כספת, אז אל תאמיני בזה. אני מתוח, ממש כמו לפני צניחה. אנחנו נוסעים לצומת בית ליט, היכן שלפני כמה חודשים נהרגו צעירים כמוה בדרכם לצבא. זה גם היה ביום ראשון בשעה 10 בבוקר. אני נזכר איך אמא שלי הייתה אומרת באוטו רגע לפני השער של הגן. תמחק את אדמות דן, מה תעשה כשתהיה חייל? אני מבוהל כשאני רואה את כל ההמונים בחוץ. אני יודע שעכשיו הרגע להגיד לה שאני אוהב אותה, אבל הדמעות שלה עוצרות אותי. אני לא רוצה שהמשפט הזה יישמע כמשפט נחמה. אני מחכה לתורי. בכל משפחה יש היררכיה, ואני חבר חדש. אם איריס הייתה חוזרת לרגע ויורדת מהאוטובוס, הייתי אומר לה מה אני מרגיש. חבל שאני עובר את המחסום מאוחר מדי. אני אוהב אותך, איריס. כל השבוע אני מחכה לאיריס. זה לא צודק שעושים לחיילים לילות לבנים ללא שינה לפני כל חופשה. עוד לפני שהספקנו להיות יחד, מגיע היום ראשון בבוקר. השבועות חולפים, השגרה החדשה מטריפה אותי, ואולי בגלל זה אני כל הזמן מוצא סיבות לריב איתה. בימי ראשון, מנסים להשלים מהר לפני החזרה לצבא, אבל אני מרגיש שאנחנו מתרחקים. נדמה שהגיוס של העיר אצלי משהו שנרדם. מאז שאירס בצבא, אני שם לב לעולם הצבאי שלמדתי לא לראות. בכל גן ציבורי יש מקלט, ואולי הילדות בצל מקלטים היא שגרמה לי לבצר את רגשותיי בשריון מבטון. לפרוץ את השריון הרגשי קשה, אולי כי כל מקום יכול להפוך ללא התראה לשטח צבאי שאסור לצלם בו. אני מגלה שעכשיו המצלמה שלי מהווה איום. למה אסור לצלם פה? לא, למה אסור? לא יודע, הרעמים מפקדים, אנחנו לא יכולים לשרוף את הפקודה, אחר כך נקבל את זה על הראש. אבל זה התזמורת פה, זה הפילרמוני. אבל זה הפארק שאני תמיד בא אליו. אסור, אסור אזרחי יעמוד פה, אסור. הרעמים מפקדים, אסור, אתה יודע, אתה לא היית בצבא. הייתי בצבא. אז לא מכיר את החוקים. אני מכיר את כל המילים, כי גם אני שרתי את השירים האלה בצבא. אבל היום הם דוחים אותי. אני לא מבין איך כל שאר האנשים ברחוב עוברים לידם בשוויון נפש.
ברגילה ראשונה, אני מנסה להציל את הקשר שלנו. אנחנו בורחים רחוק לרמת הגולן. אני מנסה לתקן חלק מהדברים שקלקלתי. זה בזבוז זמן לנתב רגשות על כעס. בשביל לשמור על איריס, אצטרך להתנתק מהסובב אותנו ולהתמקד בדבר אחד, באהבה. ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה, בצער רב וביגון עמוק, על מותו של ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין, אשר נרצח בידי מתנקש הערב בתל אביב. יהי זכרו ברוך. אנחנו חוזרים הביתה למציאות חדשה. ביום ראשון, איריס נוסעת לצבא להשתבץ ביחידה חדשה. אני שוב לבד, מבלה כל היום מול הטלוויזיה. מחכה שיגידו שזה רק סרט, ואחרי הפרסומות יהיה סרט טוב יותר. בערב אני הולך כמו כולם לכיכר ברבי נרצח. אני נבלע בהמון המפוחד והמום. רוצה לברוח, אבל לא יודע לאן וממי. לפנות בוקר, אני נוסע עם חברי נדב לירושלים לעבור על פני הארון. נדמה שכל עם ישראל עומד בתור. לאחר שעות של המתנה, אני מגיע לפתח משכן הכנסת. השוטרים אומרים שעוד מעט יצא הלוויה, ועדיף לחזור הביתה ולראות הכל בטלוויזיה. האבל המשותף יוצר קרבה בין האנשים. מי רוצה מים? אבל כשאני מביט באנשים מסביבי, אני לא יכול שלא לשאול את עצמי, האם ההמון שינה את אופיו? כשהגעתי קרוב לארון, אי אפשר היה לעצור אפילו לרגע ולהתייחד. במקום לראות את הארון, ראיתי בעיקר חיילים. רק יותר בערב, בבקשה. להתקדם עכשיו. לא לעמוד. לא לעמוד. קצת אתה עמוד. זה מפה. מרחוק אני קולט את הוריי. גם אני רוצה לחבק את אבא שלי ולשאול אותו מה הוא מרגיש, כי אני יודע שהרצח עורר את הכאב על הרצח של אבא שלו. עד שאני מוצא את האומץ, הם נעלמים. עם איריס התחלתי להיפתח וחשבתי שהשתניתי, אבל עכשיו משהו משתק אותי ושוב אני נסגר. תסלחו לי שאני לא רוצה לדבר על השלום, אני רוצה לדבר על סבא שלי. בלית ברירה אני נפרדת ממך גיבור ומבקשת ממך שתנוח על משכבך בשלום, ושתחשוב ותתגעגע אלינו. כי אנחנו פה למטה אוהבים אותך המון. משיירת מלאכי שמיים שמלווים אותך עכשיו, אני מבקשת שישמרו עליך. שישמרו עליך טוב, כי אתה ראוי למשמר שכזה. אנחנו אוהבים אותך סבא תמיד. אני מביט בנועה ומקנה בעל האומץ לבטא רגשות. אולי כי בת הדור שנולד לשלום ולא לקשיחות של המלחמה. זה הדם שאזל מגופך ברגעים האחרונים לחייך. זה הנייר. תנו לשמש לעלות. הנייר הזה מזכיר לי את הדרכון של סבא. לזזל, לעוד כמה נכדים, תהיה באלבום מזכרת שכזאת. אני כועס על כל העולם. עם העולם אי אפשר לריב, ולכן אני פוגע באיריס. היא הולכת לשבעה בכיכר. אני לא רוצה ללכת, כי הייתי שם כל השבוע. אבל אני לא יכול לתת לה ללכת לבד. Yeah.
לראשונה בחיי, מפריע לי להיות מוקף ברובי שר אוטומטיים שלא מגינים עליי מפני טרור או פיגועים. אם לכולם נראה טבעי שחיילים מסתובבים חמושים בעיר, מה הפלא שראש הממשלה נרצח לעיני כולם. אני רוצה ללכת הביתה, אבל איריס לא רוצה ללכת כי היא מרגישה חלק. בסוף הטקס אני מרגיש שנאה להמון, גם כשהוא מייצג את הדעות שלי. אני מבין שהגעתי לפרשת דרכים. אני רוצה לממש את זכותי לחיים פרטיים, אבל מפחד שיאבד את איריס. כמעט כל שבוע יש פיגוע. אין לי חשק לצלם. לב העיר, ליד הבית שלי, נהפך לחזית המלחמה. איריס מחליטה לצאת לקורס קצינות, שהמשמעות היא להישאר בצבא שנה נוספת. אני לא יודע אם אוכל להמשיך במערכת יחסים מקוטעת בפרדות כל כך הרבה זמן. כואב לי שהאנדרטה ליצחק רבין הופכת מהר מדי לחלק מהרחוב. לא עברה שנה והשלטון מתחלף. צללים כהים פוסים אתה אל תוך הלילה. בפורים נחנכת אנדרטה לחללי הפיגוע בדיזינגוף סנטר. החלטנו לרדת לרחוב קצת לצחוק. וסינדרלה ממתינה לגמדי, וברחוב רובל צפת ליד כל פתע. מתוך בתים גבוהים הגמדים, פתאום באים לחדרה אל סינדרלה. כי סינדרלה היא הכל הגמדה. במציאות המורות היו קשים מדי. לא רציתי לצלם כלום, מלבד את איריס שלי החיה. בעקבות היום ההוא, משהו בי נפתח. איריס שמחה שסוף סוף התחלתי לדבר גם על הצלקות שלי. היא אמרה שהיא מאמינה שרק מי שיכול להתמודד עם הכאב, יכול להתמודד גם עם האהבה. בחרתי לסיים את הסרט בסיום קורס קצינות של איריס. אני חושב שהשלמתי מהמציאות בה אני חי. איריס הייתה במחלקה עם נועה, הנכדה של רבין, ולכן חשבתי שיהיה קל לזהות אותה בגלל הצלמים שיעמדו שם. קהל נכבד, תזמור את צהל. בטקס אני מביט בנועה, וגם היא נראית שונה במדים. יישר כוח להורים, תודה לסגל, ובהצלחה לצוערות המסיימות. (מחיאות כפיים)
כל הצלמים מסתירים לי את איריס. המציאות המטורפת כאן כל הזמן מסתירה את הדברים שאני באמת רוצה לראות. אני מקבל החלטה חשובה. אני עוקב את השומרות, נכנס פנימה, עוקב את הצלמים, ומוודא שהן צריכו גם את החברה שלי. פתאום אני מבין, איריס לא תיבלה במציאות כי אני אוהב אותה באמת. קורס קצינות בסיסי, חוף שיות! בסוף הטקס, אחד מחבריי הצלמים הקדיש גם לי ולאיריס כמה רגעים של חסד, עד שהבחין בנועה ונאלץ להיפרד. אני מביט בלאה ונועה ומקווה שגם אני אלמד למצוא את האינטימיות בתוך ההמון. רק כך יהיה לאיריס ולי סיכוי להקים מדינה לשניים. Il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur, une part de bonheur. Non, je connais la cause. C'est toi pour moi, moi pour toi dans la vie. Tu me l'as dit, pas juré pour la vie. Dès que je t'aperçois,